גן עדן, כתבה ריקי זקן. ואיתה אלוקים גן בעדן, ושם שם את האדם אשר יצר. וסביבו כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. ואת עץ החיים ועץ הדעת, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן. ארבעה נערות זרמו מן הנהר, פישון, גיחון, חידקל ופרט. ציווה אלוקים על אדם לשמור על הגן הנפלא, להנות ולאכול מפירות עצי הגן, מלבד מעץ החיים ומלבד מעץ הדעת. אלוקים אסר על האדם לאכול מעץ החיים ומעץ הדעת, טוב ורע. ואמר אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו. ושלח את בעלי החיים שיהיו לאדם לחברים.